Listen, I have to tell you something. I have to share with you. This is truly one of the most happiest days in my life. I cannot believe it. Each and every one of these musicians is exquisite, is a master, is a genius on its own right. And for this night only, they came all together to bring us to Melbourne, Kaveret, at least as good as the original, I'm telling you. So, here they are, but I want to hear you screaming. היה הולך לתת מלאך, חוזר בלי מצב רוח.
נכנס לים תוך שניות הוא נעלם שניים קפצו אליו מיד טובעים השניים מן האחד אלויה אני שומע אלויה אתם רואים אלויה אני זה פה אלויה אתם לא יודעים אלויה אני שואל אלויה אתם רואים אלויה אני זה פה אלויה אתם לא יודעים אלויה אני שומע אלויה אתם רואים אלויה אני זה פה לדרכו יצא יחד כששאל עובר בשם אם ראה את מגפה רק מתוך נימוס משביטו את התשובה פער הוכתר בכפר בעיר במצב מאוד שמיר הדיפרסיה במוחו השתוללה כשפנח כפר רומים למדון חיפוש קרובים התעצבן עליו פקיד הקבלה כי נעליים קונים מהר וגרביים אחר הבאים ומכנסיים שתמיד קונים קומפלט שמאוד להשיג אותם כעת נגיד את הרעב הנה ליד חווה שם בילת המניה הוא גילה עקבות שלא נעשו מזמן פתאום בין השיחים הוא שמע שם רשמושים וזרועות בחור אחר ראה אותם לא ידע הוא מה לעשות אם יצחוק או רק לטעות מה שלא יהיה הוציא את המפחד את דאול הצד לקח ושלב את האקדם שירה עליו כדור אחד בתחת אז ההוא אמר והוא קיבל את הסליחה והלך הביתה בלי לעשות כוחות ומאז ועד היום גם בקשר גם בכל הם זורות אצלו ישר לעצמות כי נעליים קונים מהר וגרביים לא חסר אך בגביים ומכנסיים שתמיד קונים קופטר קשה מאוד להזיק אותה כעת איתה לא מאמין נשאר את בן